והתוכנית הזוכה היא... יגאל, ואנחנו לא מכירים אותם? איך אנחנו מכירים אותם? מהסלון בבית הם יושבים... אני לא מאמין. מה? תראה את מי אני רואה פה. את מי? הנה הילד הזה שיושב מולנו תמיד מול המסך. זה לומר אני אוהב אותך יפה שלי. את לא תדעי זאת לעולם. איך אני יכולה לדבר בוי? ורק את מקשיבה לי. ראיתי קשת, היא עמדה ממש מול הרחוב. הופה! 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 שיר איתנו את ההופה, הופה! למחרוז! תחקיר מאוד מעמיק, חכו. הופה! אני רוצה להזמין את הדור הצעיר של תוכניות הילדים והנוער, את כוכבי השמינייה. נו, אני צעיר, אני כוכב שמינייה, מה? לא, אתה רק כוכב משנה בשמינייה, ממש כמו כאן בטקס. אני רוצה להזמין את ידיד יויטל, דון לני גבאי ודני לשמן לביצוע מחרוזת שירי הופה היי. ילוו אותם ילדי קידס אייל שייצגו אותנו בערוץ הראשון בתחרות הג'וניור אירוויזיון 2012. וואו, אני גם, אני כוכבן. כאן היה ואת האופה היי בכל ישיר
שלי, זה